אנחנו מגיעים למקום הזה, מסתכלים ימינה שמאלה, וזה קצת מתעתע בנו. אתם רואים את היצעי הלון הענקיים האלה? אתה אומר לעצמך, הגעתי לגליל העליון, מה קורה פה? הנוף הזה לא מוכר לי. וזה קשור למה שהתחלנו לדבר בבוקר, על החבר'ה שבאו ליהושע בן נון ואמרו לו, אתה לקחת, נתת לנו חלק ונחלה שהם לא כל כך טובים. ואם אני אמשיך את הפסוקים מספר יהושע, אז כתוב ככה, אחרי שבני יוסף, אפרים ומנשה באים ומתלוננים על השטח שהם קיבלו, יהושע מבין מה עומד מאחורי השאלה שלהם, ואומר להם ככה, ויאמר אליהם יהושע, אם עם רב אתה, עלה לך היערה וברת לך שמה בארץ הפריזים והרפאים, כי אץ לך הר אפרים. הר אפרים כולו היה בעברו עם עצים כאלה, יער ערות. ויהושע אומר לשבטים, תעלו, אתם תצליחו, אני יודע שאין לכם הרבה שטחים חקלאים. ואדי קטן באלי ושילה, עוד איזה עמק קטן באזור ג'נין, עוד איזה קצת שלכם ככה בוואדי קנה, אני יודע שאין לכם הרבה שטחים חקלאיים, אבל תעלו, אל תפחדו, אתם תצליחו לברות את היער, לקרות את היער. ולמה יש פה הזדמנות במקום הזה לראות את הפרה-היסטוריה, או את ההיסטוריה הגיאולוגית של האזורים האלה, של הר אפרים, ולראות איזה עצים ענקיים גדלו כאן. אז אוקיי, סבבה, למה דווקא כאן הם נשמרו, למה לא במקומות אחרים? אז באמת מי שיושב שם מאחורה, פעם היה פה מבנה קצת יותר בנוי, זה מבנה של איזשהו שייח שהיה פה, האמינו בקדושתו של המקום, התושבים שהיו כאן, ולכן את העצים לא קרתו פה, והשאירו את הגבעת היקבים הזאת, כי זה משהו ככה נקי וסטרילי, ואנחנו נהנים מהדבר הזה, חבר'ה, לשבת בעץ הזה תחת חום היום, גן עדן אמיתי. כשאנחנו מסתכלים אחורה, ירדנו מהר חרשה, מישהו יודע להגיד לי מה הגובה של הר חרשה? לא 770, נכון מאוד. הר חרשה גובהו 5 הערים הגבוהים בארץ שלנו, ובוא נתחיל. מה הר הכי גבוה שלנו? נכון, חרמון, מעל 2,000 מטר. הר השני בגודלו שנמצא בגליל, מירון, 1,200 מטר. הר השלישי שנמצא ביהודה, חלחול, 1,020 מטר. ואז לא, לפני זה יש לנו בנגב את הר רמון, נכון, 1037, והר חצור 1016, יש כאלה יגידו 1020, הר חצור הוא הר החמישי בגודלו. חרשה, התצפיתי ממנה, שוב ביום טוב, היא כל כך טובה, כי הוא הכי גבוה פה, נקודת זיהוי מצוינת, מי שנמצא בטיול בפארק בריטניה, מי שנמצא בטיול בשפלה, מי שנמצא בטיול באזור השומרון, אתם מסתכלים לכיוון הזה, מזהים, הר גבוה בולט עם אנטנה גבוהה, חרשה. סימן זיהוי ודאי. אוקיי, אז הגענו לפה וזה נקרא גבעת היקבים. תראו, אנחנו קבוצה ענקית, ענקית, ואי אפשר לעמוד ליד איזשהו מקום ולהסביר עליו, אז אני אתן הסבר פה, ואנחנו נעשה סיבוב ככה בגבעה. מאוד מאוד מומלץ להגיע למקום הזה. אגב, שאלו אותי כמה אנשים, אין בעיה להגיע לפה בצורה עצמאית, ודאי לכל השלב לא צריך להיות תיאום ביטחוני, לא כלום, לעשות תצפית, לבוא לפה עם הילדים. אבל הסיפור של גבעת היקבים. זה גם השקולות עושים פה הדרכה בכל המועד וכל הדברים. נכון, נכון, נכון. יש פה הרבה הדרכות, הם רואים את הקבוצות שנמצאות פה וכו', זה במקרה בני הנוער של תלמון שבאיזושהי פעילות פה. תקופת ההתנחלות, אפרים ומנשה מקבלים את הביטחון מיהושע בן נון ונכנסים לארץ, ומתחילים לפתח פה חקלאות. וכשהחבר'ה פה מהאזור וגם בית ספר שדה גופנה מגיעים לכאן, הם מתחילים לחפור את המקום, רואים בכל זאת עצים כאלה מיוחדים, ומתחילים לראות בורות שנקראים בורות גבעון. יש לי פה תמונה, כן, זה חתך של הבור הזה. מי שהיה איתנו בטיולים, עמיתים לטיולים בגבעון, אז יש שם 63 כאלה, וכשמוצאים אותם בהתחלה אז לא יודעים בדיוק במה מדובר, ובהתחלה חושבים שזה בור מים, נכון? כמו כל המקומות האחרים שאנחנו מכירים. אבל אז עושים בדיקה בפנים, ורואים שאין טיח, ורואים שכשמכניסים מים זה מחלחל,
ואומרים, רגע, הגודל הזה הוא אותו גודל בכל מקום, ומה קורה פה ומה הולך? ומבינים שהדברים האלה מיועדים למה? לאו מזון או לאחסון. אחסון של מה? יין. יין. אבל למה צריך לאחסן יין מתחת לאדמה? למה לא עושים את זה במדף בתוך הבית? נכון. צריך קרירות בשביל התסיסה של היין, זה משמר אותו וזה עוזר לו. וגם כאן אנחנו מוצאים בורות, עוד מעט נראה לכם אותו, שנחפרים ומשמשים לאחסנה של יין. בגבעון אנחנו יודעים בוודאות שזה יין, כי אנחנו עושים חפירה ארכיאולוגית ואנחנו מוצאים את השברים, ואפשר לראות את החלק התחתון, את הזגים, הגרעינים של היין שנשארו שם, וגם את החותמות של על הידיות שהיו מעלים את המס. אז לכל אזור יש לו מלך, מלך של האזור הזה, ושל האזור הזה לכל אחד יש חותמת, והוא מעלה את המס. תחשבו, זה כמו אישור ניהול ספרים, אם אני מדבר בשפה שלנו, קיבלת אישור שאתה שילמת את המס השנה, יש לך את האישור הזה. אגב, לאורך כל ההיסטוריה רואים את הדברים האלה בצורה שונה. פעם זה היה כמו מטבע שתולים על החזה או קושרים על היד, מוצאים את זה בעתיקות. אישור של תשלום של מס, לאותה שנה, כמובן לשנה אחרת זה משהו אחר. מדבקה של הטסט. איך? מדבקה של הטסט, בדיוק. הבנתי שכבר לא צריך להדביק את המדבקה. כן, ככה משהו חדש. אז אני רוצה שוב להיכנס אל התנ"ך ולהגיע לסוף ספר מלכים, תקופה שעברנו אותה לא מזמן, חורבן הבית. אל המקום מגיע נבוכדנצר, הוא ממנה את נבוזראדן להגלות את העם, ואחרי חורבן הבית, שכבר מלכות ישראל כבר איננה, מלכות יהודה מוגלת, אבל אז נבוזראדן עושה את הדבר הבא, ומדלת הארץ, ככה אני קורא במלכים ב' פרק כ"ה, מדלת הארץ השאיר רב הטבחים לקורמים וליוגבים. טוב, מה זה קורמים? עובדים בקרן, כל מי שבוצר ענבים נקרא קורם. מה זה יוגב? שדורך. איך אתה יודע שזה דורך? אתה אומר השערה. יוגב. האותיות ג' וק' הן מתחלפות. קורם זה מי שעובד בקרן, ויוגב זה שורש, זה י' ג' ב', תחליפו את הג' ואת הקוף, יוצא לכם יקב. יקב, יגב, רש"י מפרש יוגבים, זה מי שחופר בקרקע. כן, שחופר בקרקע, חופרי הארץ לשון יקבים, שהם חפירות בקרקע. חפירות בקרקע שמשמשות לאחסנת יין. כאן, פה למעלה בגבעה, מצאו 27 בורות חצובים. חבר'ה, זה מתורך לימי בית ראשון, לפני בערך 2700 שנה. זה מאוד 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 מרשים. אני אגיד פה לילדים ולמבוגרים שרוצים, אפשר להיכנס, יש פה סולם, להיכנס לתוך אחד החדרים, כי אם אני מדלג איתכם הרבה זמן קדימה, אז אנחנו מגיעים לתקופה של אחרי בית שני, מתכוננים למרד, וגם כאן באזור הזה מתכוננים למרד, ולוקחים את כל הבורות האלה ומחברים אותם במנהרות קטנות שמחברות את כל המנהרות בשביל לעשות מחילות מסתור, מחילות מסתור. ובהתחלה החוקרים תהו האם זה באמת מחילות מסתור או לא, אולי זה משהו אחר, זה לא בטוח, תן לנו הוכחה. עד שמגיעים לאחד הפתחים פה, ושם רואים אבן שהיא משמשת כאבן סגירה לפתח, ולא רק סגירה, אתה נכנס בפנים, אתה יכול להכניס כמו מקל ולנעול אותה שאי אפשר לפתוח אותה. אז חלק מהבורות פה, מהתקופה ההיא של מרד בר כוכבא, סגורים באבן מלמעלה כי כיסו אותם, ואפשר לעשות זחילה לא מסובך שנכנסת בצד אחד ויוצאת בצד שני. אז מי שמעוניין שיקח פנסים, אני אראה איפה אפשר להיכנס. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה אנחנו נתקדם פנימה, אנחנו עושים סיבוב סביב הגבעה, ולאחר מכן חוזרים לפה, ומפה אנחנו ממשיכים את המסלול. עוד דבר קטן שתשימו לב, חלק מהבורות יש להם שפה, כמו בור של ביוב. והסיבה של הדבר הזה, זה פשוט פעם אחת בטיחות, אפשר לסגור את זה עם עץ או עם אבן, שלא ייפלו פנימה, ופעם שנייה, שלא יוציאו את האוצרות שנמצאים בפנים, שזה הקדי יין, כן? נשמור עליהם, על הטמפרטורה, הטמפרטורה קבועה בתוך מערה 17, 18, 19 מעלות, שזה אחלה טמפרטורה ליין. המקום הזה הוא
פשוט בחשיבות שלו, מישהו שאל אותי פה על בנייה וכו', אמרתי לו, יכול להיות שיבנו פה הכל מסביב, המקום הזה לא ייגעו בו. פשוט אין לנו הרבה מקומות כאלה שהם מבית ראשון, בשימור במצב כל כך יפה. אז אני דיברתי מספיק, אם יש שאלות או משהו זה הזמן, ואם לא נלך לראות. בשילון נמצאו לאחרונה קדים שלמים. נכון, הקדים שנמצאו בשילון זה קדים של משהו אחר לגמרי. אני בלי נדר, כשנעצור בהזדמנות אחרת, נספר לכם על חפירות שקורות השבוע בתל טיבנו. זכיתי להשתתף בהם. כן, כן, ודאי, למי שלא הבין, המערכת המסתור פה שייכת למרד בר כוכבה, כן? אחרי בית, חורבן בית שני. אז אם חוזרים אפשר לשאת את התיקים פה? אני מציע לא להשאיר את התיקים פה, יש פה מלא אנשים שלא מישהו יתבלבל לי ככה את התיק, זה סיבוב קטן. זה שלא קורות כמה הפתעות. מי שרוצה להיכנס, וגם כשתבוא עם הילדים, נכנסים פה, זוחלים שמאלה, בתוך שבוע עד חודש שנים אתם תמצאו את הדרך שלכם החוצה. תסתכלו לפי האור, סתם. זוחלים, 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 יוצאים בערך שם, יש שם גם סולם שיוצא, אי אפשר להתבלבל, אלא אם כן אתם ממש ילדים אקרובטים שנכנסים לתעלות של שלשולים ונחשים. מי שיסתכל לבור פה מצד ימין, יוכל לראות את השפה שדיברתי עליה. תסתכלו כאן. יש פה אחרי זה השאר, אתם רואים את החציבה שיש פה מצד שמאל, ובעצם זה נושא של בנית ושומר שלא יפלו. אנחנו מוצאים דברים כאלה בעוד כמה מקומות ברחבי ארץ ישראל. התפקיד הזה הוא כל כך כל כך חשוב, עד כדי כך שאנחנו מוצאים בדברי הימים א' כ"ז משימות, תפקידים של שרים, אנחנו בדיוק לפני בחירות. אז בדברי הימים א' כ"ז כתוב פה, ועל הכרמים שמעי הרמתי. תחוצ'יק, שזה התפקיד שלו, הוא שר הכרמים. יש שר לביטחון פנים, שר הכלכלה, יש פעם שר הכרמים. אולי רעיון של הפוליטיקאים, לא עוד שר בלי תיק או שר בלי זה. ועל הכרמים, ולאוצרות היין זבדי השפני. לא נתעסק בשמות, אבל אוצרות היין, שר שתפקידו לשמור על כל האוצרות, מאיפה לוקחים, מתי, שלא יהיה אינפלציה, שיהיה מינונים נכונים. אז אלה הבורות, מי שרוצה להיכנס יכול להשאיר את התיק שלו פה, מאוד ממלץ לקחת פנסים, נצא מצד שמה, מצד שני, ואנחנו הולכים שמאלה להפתעות הנוספות שיש פה בגבעה היפהפייה הזאת. דו, הכלל הוא ככה, הגיעו 40%, סליחה, 80%, מתחילים את ההדרכה, ואני אומר לכם שאני לא טוב מתמטיקה, אז נראה לי יש פה 80%. מה שאתם עומדים מעליו הוא בור מים, אבל בור מים שעבר להסבה. הסבה לקולומבריום. קולומבריום מטרתו גידול יונים, וגידול יונים זה מולטי פאקשן באותה תקופה. התרנגול הגיע מאוחר יותר לארץ, אבל לפני 2,700 שנה זה האוכל העיקרי. כשמדברים בתורה על הקרבה של קורבן ציפור, זה או תור או בן יונה. אף פעם לא ראיתי מקום בתורה שכתוב שמקרבים הודו או תרנגול או דברים כאלה. והדבר הזה הוא מאוד מאוד שימושי, כי תחשבו שאני עקרת בית באותה תקופה ואני צריך להכין את הגוזלים שלי, understatement, אז אני לוקח יונה. וזה נגמר, אין מקרר כדי לשים בפריזר ודברים כאלה. כשיש חתונה אז שוחטים כבר עגל, כי מגיעים הרבה אנשים, אבל... בשר טרי. בשר טרי, בשר טעים, על אף שאבי מורי הוא שוחט, ואני אומר לך שזה בישול ארוך מאוד יונה. זה לא משהו, זה לא כמו עוף, אתה שם ואוכל. לא נקניקיה. נכון. מה אומר? אני אומר שיונה לבשל ובישול, ובישול ארוך מאוד, בשר קשה. מה נשאר ממנו? כן, קטן. רגע, בשחיטה אתה צריך גם שוחט רצה, נכון, אתה רוצה שניכנס לזה עכשיו? לא, אבל היונה צריכה שחיטה כמו תרנגות. חד משמעי, והקנה והוושת שלהם בצד, לא פה באמצע ביחד. צריך לדחוף אותם פנימה, לאמצע. אבל, אחוויס, פחות קריטי. עקרת בית לא יכולה לעשות את השחיטה. יכולה, אם היא מקצועית בתחום. אבל תעזוב אותך. עשתה מילה. כן. יש עקרת בית שעשתה מילה בסופר למי. כן. בכל מקרה, משתמשים בזה פעם אחת ליונה. פעם לאכילה. פעם שנייה לביצים של היונים. ופעם שלישית ללשלשת של היונים, שהיא במילים יפות זה הקקי שלה, שלוקחים אותן, וזה חומר מצוין לדשן, נכון. ולא יותר מדי. בעברי,
עשיתי פעם ניסוי, שתלתי צנוניות בבית ושמתי כל מיני סוגי גללים שונים כדי לבדוק מה יותר טוב ומה זה. אל תשימו תרנגול, זה שורף את זה לגמרי, הרוכז. הכי טוב היה סוס. סוס, גלים של סוס יבשים, ואחרי זה פרה. שפשת לא ניסית. לא, לא מצאתי, צריך לסחוט הרבה כדי שיצא, זה בעיה. מתי התרנגולת הגיעה לאזור? אני לא יודע להגיד לך, אני יודע שה... אני יודעתי זה גם עם העגבניות. נכון, המקור שלה הוא בעצם... דרום אמריקה שם. בדיוק. מי הביא אותה לפה? אני מעריך, אתה יודע, ביזנטים הביאו לפה מלא מלא דברים, הרומים היה להם מסחר גדול. ביזנטים לא הגיעו לדרום אמריקה. כן. אתה מדבר על המאה ה-15. כן, אבל אנחנו כן יודעים שברגע שאתה, גם אם לא הגעת למקום, אבל אתה רב עולמי. אמריקה גילו במאה ה-15, אז לא היה שום קשר לאמריקה, לכן אתה, מה שאתה אומר, זה מאה ה-15-16, זה הגיע לפה. מעולה, אין לי מושג. הדבר הנוסף שאנחנו רואים פה, זאת קורת בית הבד, אבל בית הבד הזה הוא ייחודי מאוד. אחד מהבתי בד העתיקים ביותר, כולם מכירים פה באזור שלנו, ואולי נזכה גם לראות אחת כזאת בדרך, את הים ואת המלל שנמצא מלמעלה, שהצורה העתיקה והקדומה, ככה כולנו מכירים, אבל בית הבד הזה הוא מאוד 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 עתיק, תכף נסביר איך, איך, איך עושים בו את, את מלאכת הקדישה, ראינו פה בורות לחסום יין, ועכשיו אנחנו רואים את המקום שבו מייצרים את השמן, זה לא המקום היחידי, אז העסק מתחיל בזה שכל הזיתים מגיעים לפה, אל הבור הזה, וזה נקרא מפרחה, מפרחה, כי שמים את הזיתים פה, ובעצם עם גלגול של איזשהו אבן גדולה, בעצם קודשים את הזיתים, קודשים אותם, מרסקים אותם, ואז לוקחים אותם ומכניסים אותם לתוך עקלים, כמו שאתם מכירים במקומות אחרים. סלים. את העקלים, כן, סלים, לוקחים ושמים אותם פה למטה, בעיגול הזה שנמצא כאן, כן, אחד על השני, אחד על השני, ואז קורת בית הבד, שזה הדבר המרכזי, שכמובן זה משוחזר, זה לא שרד כי זה אורגני, יש לה מגרעת, מניחים מעל, ועכשיו מתחילים לשים על הדבר הזה, משקולות, נכון, משקולות, ולאט לאט עם הפרס, עם הלחיצה, השמן נסחט מתוך העקלים. אתם רואים שיש פה עוד בור ליד, אם אני מכניס טיפה איזשהו משהו לבפנים, אז השמן יזוז אל הצד הימני, הלכלוך הכבד ישקע פנימה, וככה אני אאסוף את השמן, וזה באמת אחד מהבתי בד העתיקים. אנחנו מוצאים כזה, כאלה בתי בד בתל תמנה, בבית שמש, כולם מתקופת בית ראשון, יחסית שיטה שיהיה... או יחסית קטן. יחסית קטן, נכון. ויחסית גם יותר פרימיטיבי מהחל של הים והמלל, שלדעתי התפוקה שלהם בסוף אל יחס של זית היא יותר גדולה ויותר חזקה. לפי גודל הקבוצה אני מבין שרובה עכשיו מתחת לאדמה מחפשת את דרכה החוצה, וזה בסדר גמור, זאת הייתה המטרה. כן, לא היה כזה קשה בית שמה. זכלת ויצאת? בהתחלה הגענו לפתח אחר ואז... אבל כולם יצאו בשלום, לא נשאר שם מישהו. הם עדיין שם יוצאים, הם יודעים איך לצאת. פעם הייתי פה עם קבוצה, כמה ילדים לא מצאנו אותם עד היום, חפשים אותם עדיין. בית שלישי. מגבעות לא פה, אבל כל האזור יש בו מלא מגבעות. מלא מגבעות. זהו. אז ראינו את הקולומבריום, למי שלא ראה מומלץ להסתכל שהגיע מהחפירות, ראינו את בית הבד. לגבי ויקיפדיה לגבי התרנגול, מוצאו באסיה, התחיל להתפתח שם בכל מיני תרבויות. יש עדות פה בתקופת התנ"ך, בתל נצבה, שהוא חותמת גם בגיבות שאמרת, אבל החשיבותו, ואז הייתה חשיבתו קטנה, לעומת בשר יונה וציפורים אחרות. ברור. מתי הוא הגיע לארץ, כתוב שם? הוא הגיע כבר בתקופת הברזל, אבל זה היה מינורי. ברזל זה עוד מינורי, מינורי. אני לא יודע, אני מצטט לך את המקצות הפסקות. אבל זה היה מינורי, היונה הייתה המרכזית והגדולה. מעולה. טוב. שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון, אולי עכשיו נעשה אתנו חסד היושב במרומים וננסה לראות מהתצפית שהיא קצת יותר נמוכה מה שרואים, בואו נלך לשם. איפה זה לגבעון דום? פשט השמש עלתה, טיפה ערפילים השתנו, אפשר לראות את מודיעין שם ברקע, כן?
ורואים עכשיו את היישובים קצת יותר טוב, אז נעשה עליהם ככה סיבוב זריז. מצד שמאל דולב, אנחנו נהיה על הרכס שלו, כשנטפס לכיוון עין בובין, מעיין דני שנמצא מעבר לרכס. היישוב פה הקרוב, היישוב הזה זה נווה תלמון והיישוב תלמון, כן, ליד בריכות המים הגדולות. למי שבא לפה עם ילדים, אז יש פה איזשהו מתקנים כאלה, גם של, איך קוראים לזה? טוענים שזה הפרשות הכי גדולות בארץ. כן, טוענים, אחלה, לא ניסיתי פעם אחת, יצאתי מסחרחורת, המגלשות הכי גבוהות. זה 4-5 קומות, את יכולה לראות מפה. מי זה שייך? זה שייך למטה בנימין וזה פתוח לכל הציבור. בלי כסף. בלי כסף. בדרך כלל המועצה משקיעה הרבה יותר במערב בנימין, כי הם כל הזמן מתבכיינים. סתם, אני אומר את זה בגלל צחי. אני אומר את זה בגלל צחי. אתה יכול לבוא לפה ולהיכנס לסלאט. כן, כן. מגלשה רגילה, ויש לך גם שם ספורט אתגרי בשבילך, נינג'ה, כל הטיפוסים והשפיות האלה של הזה. ממש תרבות רומא, יוון. מגרש כדורגל ומעיין שעוד מעט נגיע אליו. חבר'ה באים לפה, משפחה, יום שלם סגרתם את האירוע. מה אתה כזה מוריד? חרשה, אתה מגיע לגבעת העיקרים, יורד הכל על אותו מקום. כשבאת בבוקר לא ראית את זה כי היה ערפילים וחושך, אז לא שמת לב. אבל תדעו שכאן אנחנו לא נגיע לשם היום. טיפה תצפית לכיוון ימין, עוד פעם אנחנו רואים את הגגות האדומים בתוך הזה, זה נריה, היישוב נריה. תסתכלו טיפה מאחוריו, רואים קרוונים כאלו, זה זית רענן, ממש טיפה מאחורי יישוב נריה. שם גר דוקטור אהרון טאפגר. נכון, דוקטור אהרון טאפגר, שמתחיל חפירות עוד מעט, מחיר בית רפיד, פרטים בבל של עמיתים, מזמין אתכם מאוד, יצטרף ליום אחד. חוויה, חוויה, חוויה. עבודה קשה, לא באים לשביל לזה, אבל חוויה. מה זה הראש דשא? להתלחצח קצת, עוד שני נדבר עליו. וכרם רעים שנמצא ממיננו. עכשיו, אם תסתכלו, סליחה לכבודכם, אם תסתכלו על קו הרכס האחרון, אתם רואים מגדל מים בולט ברקע, רואים אותו? יופי. אז איך קוראים זה מעל... של לבדות שאני לא טועה, נהדר. אולי היחיד יש גם פה. נכון, נכון, אני מדבר על המגדל מים הרחוק בקו שבולט. יש פה שלושה מגדלי מים, בקרוב אלינו כרם רעים, אחריו זה היישוב נחליאל, שבחלק הימני שלו יש שם קיר בולט בשמש, ומצד שמאל, בקו רכס אחרון, רואים מגדל, זה היישוב נווה צוף. ונשאלה השאלה, למה קראו ליישוב נווה צוף, נווה צוף? אז אתה תעזור לי ותחזיק. נווה צוף. ותחזיק גם את זה. נושא הכלים, הנאמן. איך? נכון, היה חלמיש ושינו את זה לנווה צוף, אבל למה? אז יש לנו סיפור על איש אחד, נכון, מה זה ארץ צוף, צחי, מאיפה זה מופיע? גם שמואל וגם שאול, נכון. שאול המלך, לפני שהוא מלך, הוא נמצא בבית שלו, ואבא שלו קם בבוקר, וכל המרצדסים נעלמו. עכשיו, לא באו בדואים וגנבו אותם, האתונות ברחו, זה המרצדסים של פעם, זה כלי התחבורה. הוא אומר לבן שלו, הכי קרוב, תגש לחפש אותם. קח את אחד הנערים, ולך תחפש אותם. והם מתחילים את המסע שלהם מאזור פחות או יותר כוכב השחר, והם הולכים שלושה ימים מחפשים, ואז הוא אומר לו, שמע, באזור ההוא יש הרבה התיישבות, כאן יש הרבה פחות, הוא מפחד שהם הלכו פה לאיבוד, תחשבו שהאתונות עכשיו איזה מעיין שותים להם, איך תמצא אותם? ואז הוא אומר לו, אפשר ללכת אל מי, את מי לישון, אין לסוף מדהים, מי? אל הרועה, נכון, מי זה הרועה? זה לא אבי רועה, כשהיה אבי רועה ראש המועצה, אני מסתבט עם אל הרועה, אליו, אלא שמואל. אל שמואל. שמואל נמצא פה בבימת אפרים, וכשהם עוברים, הם עוברים דרך ארץ צוף. ועליו נאמר, שהלך לחפש אתונות, ומצא מלוכה. אז פה הוא מוצא את המלוכה, שמואל הרמתי מרמת אפרים. אז רמת אפרים, אנחנו לא יודעים להצביע בדיוק איפה זה, אבל יש שם שערים שהרמה, יש פה איזושהי רמה בהרים של אפרים המתגבים, שפה זה המקום של שמואל, פה הוא נמצא, ולפה שאול מגיע, ולכן ארץ צוף, נווה צוף, נקראת על שם הדבר הזה.
באמת כל האזור הוא ספוג היסטוריה כמעט על כל הר ותל שיש פה, בגלל המזג אוויר הנוח, בגלל כמות המים הגדולה, בגלל יחסית הבידוד. אני לא נמצא בירושלים, אני לא נמצא בשפלה, אני נמצא באיזה אי מבודד, עזוב אותי, גם הקליטה פה לא משהו, אז בכלל טוב, וזה מה שמחפשים, אה? וזה מה שמחפשים פה בתקופת ודאי בית שלי, יישובים יהודים שפזורים פה לרוב כמעט על כל תל, שעושים בו חפירות, מוצאים את המקוואות, מוצאים את המטבעות וכו'. זהו, אנחנו נעשה שתייה קלה של מים. ידוע הראש יער הזה, אתה זוכר? כן, אני אגיד לך איפה החוברת שלי, תבין. זה, אני הייתי שם בטיול, תכף אני אגיד, עוד מעט אגיד לך את השם שלו, אני אגיד לך מה יהיה שם. אותו דבר, ראש של מקם, מקם זה אזור קדוש, למעלה, על התל, הייתי שם עם נתנאל אלינסון, בסיורים שעשינו פה לפני שנים רבות. נביט, בדיוק, שהוא תודה עמית, שהוא מאמינים שקשור לגשם, לפה, לשם, אז יש שם בתוך או במרכז מבנה שלם. נכון, יש כאלה שאומרים שדבורה, תראה, אני לא נכנס לא לסוגיות של דבורה, לא לסוגיות של איפה קבר יהושע, לא לסוגיות של מיליון ואחת סוגיות שלא ניכנס אליהם, כי אז פשוט אנחנו יוצא פה בבלבלה אחת גדולה. חשוב לזכור, התחדש לי לאחרונה שנרס קרקר, יש הרגש שכבול. כן, נכון, ולכן זה מחזק את הזיהוי של פינת סרח כאן באזור. נכון. אם פתחתם, טוב, נדבר על זה תחת הקטלב, אני מקווה שזה, נדבר על זה שמה, כי משם אנחנו רואים את התצפית לכיוון הזה, אם הוא מספיק גבוה. עד כאן שאלות, רבותיי. אז לשתות מים, אנחנו נחזור חד. אין תלמון. לאן זה הולך הזה? עם כל הסרטים של הכל. אבל נראה עוד, יש פה שתי בריכות, בריכה לגדולים למעלה, בריכה לקטנים למטה, שהיא קצת ריקה, ואני חושב שמעיינות בנימין זה המקום היחידי שבמקום כלבים וחתולים אפשר לראות עיזים לנסיעות שבאות למעיין כאן עם הבעלים שלהם. זהו.